פרק ד' בני יהודה, פרץ, חצרון, וכרמי, וחור, ושובל. וראיה, בן שובל הוליד את יחד, ויחד הוליד את אחומי, ואת להד. אלה משפחות הצורעתי. ואלה אבי עתם, יזרעאל, וישמע, וידבש. ושם אחותם, הצלל פוני, ופנואל אבי גדור, ועזר אבי חושה, אלה ונחור בכור אפרתה, אבי בית לחם. ולאשחור אבי תקוע, היו שתי נשים, חלאה ונערה, ותלד לו נערה את אחוזם ואת חפר, ואת תמני ואת האחשטרי, אלה בני נערה, ובני חלאה צרת וצוחר ואתנן. וקוץ הוליד את ענוב ואת הצובבה, ומשפחות אחרחל בן הרום. ויהי יעבץ נכבד מאחיו, ואימו קראה שמו יעבץ לאמור, כי ילדתי בעוצב. ויקרא יעבץ לאלוהי ישראל לאמור, אם ברך תברכני, והרבית את גבולי, והייתה ידך עמי, ועשית מרעה לבלתי עוצבי, ויבא אלוהים את אשר שאל. וכלוב אחי שוחה הוליד את מחיר, הוא אבי אשתון, ואשתון הוליד את בית רפא ואת פסיח, ואת תחינה אבי עיר נחש, אלה אנשי רכה. ובני כנז עותניאל וסריה, ובני עותניאל חטאת. ומעונותי הוליד את עופרה, וסריה הוליד את יואב אבי גה חרשים, כי חרשים היו. ובני כלב בן יפונה, עירו אלה ונעם, ובני אלה וכנז. ובני יהלל אל זיף וזיפה, קריה ועשר אל, ובן עזרא יתר, ומרד ועפר וילון, וטהר את מרים ואת שמי, ואת ישבח אבי אשתמוע. ואשתו היהודיה, ילדה את ירד אבי גדור, ואת חבר אבי סוחו, ואת יקותיאל אבי זנוח, ואלה בני ביטיאב בת פרעו, אשר לקח מרד. ובני אשת הודיה, אחות נחם, אבי קעילה הגרמי, ואשתמוע המעכתי. ובני שמעון, אמנון ורינה, בן חנן, וטילון, ובני ישעי, זוחת ובן זוחת. בני שלב, בן יהודה, ער אבי לך, ולעדה אבי מרשה, ומשפחות בית עבודת הבוץ, לבית אשביע. ויוקים ואנשי חוזבה, ויואש ושרף, אשר בעלו למואב, וישובי לחם, והדברים עתיקים. הם היוצרים, ויושבי נטעים וגדרה, עם המלך במלאכתו ישבו שם. בני שמעון נמואל וימין, יריב זרח שאול, שלום בנו, מפסם בנו, משמע בנו, ובני משמע חמואל בנו, זכור בנו, שמעי בנו, ולשמעי בנים 16 ובנות 6, ולאחיו אין בנים רבים, וכל משפחתם לא הרבו עד בני יהודה. וישבו בבאר שבע ומולדה וחצר שועל, ובבלהה ובעצם ובתולד, ובבתואל ובחורמה ובציקלג, ובבית מרכבות ובחצר סוסים, ובבית בראי ובשעריים, אלה עריהם עד מלוך דוד. וחצריהם עתם ועין, רימון ותוכן ועשן, ערים 5. וכל חצריהם אשר סביבות הערים האלה עד בעל, זאת מושבותם, והתייחסם להם. ומשובב וימלך ויושע בן אמציה, ויואל ויהו בן יושיביה, בן סריה, בן עשיאל, ואל יוענאי
ויעקב, וישוחיה, ועשיה, ועדיאל, וסימיאל, ובניה, וזיזה, בן שפעי, בן אלון, בן ידיה, בן שמרי, בן שמעיה. אלה הבאים בשמות, נשיאים במשפחותם, ובית אבותיהם פרצו לרוב. וילכו למבוא גדור, עד למזרח הגיא, לבקש מרעה לצונם. וימצאו מרעה שמן וטוב, והארץ רחבת ידיים, ושוקטת ושלווה, כמנחם היושבים שם לפנים. ויבואו אלה הכתובים בשמות בימי יחזקיהו מלך יהודה, ויקו את אוהליהם ואת המעונים אשר נמצאו שמה, ויחרימום עד היום הזה, וישבו תחתיהם כמרעה לצונם שם. ומהם מן בני שמעון הלכו להר סעיר אנשים 500, ופלטיה ונעריה ורפיה ועוזיאל בני ישעי בראשם, ויקו את שארית הפלטה לעמלק, וישבו שם עד היום הזה.